תראו שהילד שלנו מתמודד לבדו מול כל הלחץ החברתי, זה לא כוחות. גם אם אני אבא, ענק, גדול, מי יכול עליי? אולי אני עורך דין? מי יכול עליי? שאני לבד מול הלחץ החברתי, כי אני לא נמצא בבית הספר, יושב עם הבן שלי, כי אני צריך גם לעבוד, זה לא כוחות. אבל היא מתוך כיתה שלמה. 50%, 40% מההורים הם הורים כמוכם, שקמו ביום שלישי ואחרי יום עבודה מעייף, ובאו לפה כדי לשמוע ולראות מה אפשר לעשות. ויצאו מפה ויחנכו את הילדים שלי עם הכלים שהם לקחו ועוד כלים שתרכשו במהלך הדרך, ותקראו ותחקרו, הילדים האלה יהיו הרבה יותר חזקים, והם יהוו קבוצה בפני עצמה, שהם יהיו גם מודל לחיקוי בבית הספר. ואם יש חרם, וילד אחד, ההורים שלו משתפים אותו בבית, ולכן הוא משתף אותם שיש חרם בכיתה, ההורים האלה עכשיו נכנסים לוואטסאפ הכיתתי. חברים, אם אין לכם וואטסאפ כיתתי, עכשיו זה הזמן. עוד 10 דקות שנסיים, תפתחו את הוואטסאפ הכיתתי הזה. ואומרים, רבותיי, יש חרם הילד כזה וכזה, אם אתם יודעים את זה. וש10 הורים עושים שטיפה, אבל שטיפה, לילדים שלהם, שהנה הם ישתתפו בחרם הזה. אין טלפון, אין שום דבר, זה לא מקובל אצלנו חרם. ואוי ואבוי, מחר אתה לא הולך לדבר עם הילד שעכשיו עשו עליו חרם, ואתה תעמוד לידו, ומערבים את המורה. ורבותיי, המורות הן כלי מאוד חזק, כי החרמות האלה לרוב קורות במסגרת כיתתית. וכאשר המשולש הזה, הורים, מורים, ילדים, נכנס לפעולה, זה כבר כוח.